רגע של מוסר. אחד הרבנים, המלבים קראו לו. היה לו קהילה גדולה, בית כנסת גדולה מאוד. בשבת דיבר, אמר רבותיי, אנחנו מצפים בית המקדש שיבנה כל הזמן. אתם יודעים, אמר להם, אדם היה מביא קורבן לירושלים, מגיע הכהן, מקבל את הקורבן, שוחט, עושה את העבודה, והוא נותן, הכהן מקבל את הזרוע ולחיים והקיבה. זה נקרא מתנות כהונה. פעלים הרב, תראו, עכשיו אין את המקדש. אין. ואני כמו כהן, הרב כמו כהן, מה אני מבקש מכם? תנו לי את הזרוע. איזה זרוע? תפילין תניחו בזרוע. על הזרוע את התפילין, תבואו לפה, תניחו תפילין כל יום, את הזרוע. הלחיים? מה יש בלחיים? מה יש פה שערות? מתגלחים. לא להתגלח בתער בסכין, זה אסור. להתגלח במכונה, לא בסכין. זה הלחיים, תנו את הקדוש ברוך הוא. מה זה בעקבה? את הבטן? מה שאתם אוכלים, שיהיה מאכלות כשרים, מהודרים. תברכו מה שאתם אוכלים. זה אמר להם, עכשיו זה אנחנו מבקשים מכם. ובזכות שנקיים את הזרוע על החיים והקיבה, נזכה לבניין בית המקדש. אמן ואמן.